טבלה מעניינת שעשינו כמרכזה המילים תיקון העולם, פעם אחת מופיע בתורה תיקון העולם, וכל זה בעצם לאור דברים מעניינים ששמענו בהרצאה באנגלית של הרב מדל קסין, מה זה באנגלית? President Trump and the beginning of the messianic process, the 21st century, הנשיא טראמפ בראשית תהליך המשיחי המאה ה-21, אתה יודע, הוא בקי ברמחל, בקי גדול, והרבה מהדברים שלו מקבלים על הרמחל, קבלה דברים מעניינים ביותר, שביסודם זה שאנחנו עכשיו בתהליך של תיקון, כל הגלויות מזהיר מאוד יפה איזה תיקונים, ואיזה תיקונים הביאו לכך, מביאים לכך, יחד עם זה העניין של אדום, של עשיו, שהשינוי שלפי המדרשים יהיה, מה שקורה עכשיו, שהוא רואה בזה את הבחירה של טראמפ, יש לו הרצאות, הרבה הרצאות, יותר מ-10 לנושא הזה רק, יכול להיות מה שמאוד מעניין, מי שיודע אנגלית כדאי שישמע את הדברים בעיון, כן? וזה אתר, www.com, שלראות את המקומות האלה, לראות, והנושא כפי שאמרנו, מאוד מאוד מעניין, דברים מאוד מעניינים ואקטואליים ובנויים על הרמח"ל, קבלה, דברים אחרים שכדאי מאוד להזין, כי רק בדרך זו אפשר להבין את הדברים שקורים בעולמנו. אם כן, הטבלה שעשינו על פי המושג שהוא הביא, תיקון העולם, המושג ידוע, תיקון העולם שמופיע פעם אחת בצורה כזאת, כן, תיקון העולם, דרך אגב, מה שמעניין שהגימטריה תיקון זה גימטריה של משיח בן יוסף, 566 תיקון, ומשיח בן יוסף, יוסף מופיע פה, המשיח בן יוסף זה נקרא אפרים, שגם מופיע פה, והמעניין ביותר כמובן שהעניין של המשיחיות מופיע פה, משיח השם אלוקיך, מעניין שמופיע אפילו בן ישי עם דוד, עם יוד, ידוע שבדברי הימים ו... רמז ברור שלעתיד, עם ביאת המשיח, דוד יקבל תוספת רוחנית של יהוד. דוד, יחד עם זה, מה שמאוד מעניין, שבמרכז הטבלה, זה מה שהוא אומר, שתהיה תשובה, תהליך של תשובה של אדום, ביחסו לישראל, כן? הוא רואה בזה, כמובן, בעניין של טראמפ, שינוי יחס לישראל, אדום שלפני זה, הרגו, רצחו, תבחו, והיום להפך, יחס חיובי, כן, תשובה במרכז, מאוד מעניין, תשובה במרכז זה משמעותי עם אדום, כן, תשובה של אדום, כמובן, גם צריכים את התשובה של ישראל, כדי שיבוא משיח דוד בן ישי. יחד עם זה פה, מושאים גם את ההבטחות, שהשם אומר, השיב אתכם אל סבתיכם, כמובן, אם אתה משיח, יחד עם זה, משיח השם לוקחה, מופיע גם ההבטחה, תבוא אל הארץ אשר השם לוקחה נותן לך עליו, יש לו... וישבת בה, כלומר, שזוכים, מקבלים תורה מצוות, ואז תמחה את זכר המלאק מתחת השמיים. כן, מחיית המלאק היא לא רק גשמית, אלא רוחנית, והמלאק הוא זה מקור התאומה של ישראל, אשר ככה בדרך, קרי, תאוות, יצרים, קירות באמונה, כל זה, פגיעה בשבת, כדי שמביא את המלאק, שזה לצערנו מה שקורה. אם כן, טבלה מאוד משמעותית, שמלמדת אותנו, שמת אנחנו עכשיו, בתו, תו שין אין זין, שמופיע פה גם, תו שין אין זין, מופיע פה, תו שין אין זין, לאורך כל הטבלה, כן, ללא ספק נמצאים במצב ממש של תיקון העולם, וכמובן התיקון תקון, תלוי גם בנו, תיקון שאנחנו נעשה, והתיקון שלנו זה למחות את זכר המלאק מתחת השמיים, את החטאים שהמלאק מביא, הומוסקסוליזם כמובן, תעבור, קירות באמונה, כל הדברים האלה שרק הם, ובזכותם, נבוא אל הארץ, תבוא אל הארץ, אשר שכן נותן לך, וירשת וישבת בה. כפי שידוע שהסמיכות של מחיית המלאק לביאת הארץ הולכת ביחד, ולכן כל עוד שאין, מחיית המלאק רוחנית. אז כמובן שעדיין אפשר להתיישב כמו שצריך בארץ, להתנחל בה. כי ניתן השם ושנבין שרק מחיית המלאק מהלב שלנו, שזה תאוות כפי שאמרנו, יצרים, קריאות באמונה אשר ככה בדרך, כן? אומר הרש"י, המדרש אשר ככה בדרך במשקף זכר, כך אומר הרש"י, שזה סוג התאומה
הקשה ביותר שמביאה את הצרות לישראל, ולכן המלאק בא והתקיף את ישראל שהיו בדרכם לארץ. וזה מה שקורה עכשיו לצערנו, שדווקא בימים האלה רואים את הסכנות לישראל. כן, טבלה חשובה, אני מקווה באמת שנמחץ זכר המלאק מהלב שלנו, ואז נזכה למשיח השם אלוקיך, נזכה לבוא לארץ, והעיקר במרכז חשובה התשובה, ותיקון העולם שתלוי בנו, ישראל, לכן מופיע פה ישראל כמובן הרבה. כן, טבלה חשובה ואקטואלית לימים אלה.